תרצה לעשות סדר בכל הפרשיות, כי הציבור יצא מבולבן. בפרשות המתחזים, מרגלים וכדומה, יש לנו כמה דמויות. יש אחד בשם, נלי, זה ערן מלכה או משהו כזה, אולי אני טועה בשם, שהוא התחזה לאיש שבק וימם, והסתובב עם חגור ואפוד ונשק ברצועת עזה, והצטלם ליד כל אחד, כולל ליד ביבי. עצרו אותו על התחזות וגם גניבת רכוש צבאי, וזה סיפור שמבבל את כולם כאילו שזה המתחזה. לא, זה סיפור ספציפי של מישהו מישהו מה בא לו להתחזות לחייל, והוא נכנס לעזה ואהב להצטלם ליד כל הגדולים שמסובבים שמה. אז זה סיפור אחד. סיפור שני, זה הסיפור של חבר כנסת אלמוג כהן, ושלי כמובן שאני עובד יחד איתו. פה מדובר בבחור צעיר שמסתירים את הפרשה הזאת, שהוא נכנס בהתחזות לפי הודעת הפקליטות, זה הדבר היחידי שאני יכול לדבר על. הסיפור תצחה שהוא התחזה לסרן, אני לא יודע למה הם כתבו התחזה לסרן, הוא באמת סרן, בחור צעיר שהתחזה, נכנס למקומות שאסור לו היה להיכנס, הגיע לישיבות במקום שאסור לו היה להיכנס בשבוע הכי רגיש. הם לא פרסמו כמה ימים, אבל זה היה כמה ימים. הוא נכנס למקומות שאסור לו היה להיכנס, נפגש עם אנשים מאוד מאוד בכירים וחשאים, כולל גורמי המודיעין שאסור לו היה להיפגש, והוא היה אוסף את המידע והוא הביא אותו לאנשים שאסור להם היה להעביר אליהם, ועל הפרשה הזאת התחילו מסך כבד של איסור פרסום, גם הצו איסור פרסום או אסור בפרסום, עד כדי כך, ומחזיקים אותנו בגרון כתוצאה מכך ש... חבר כנסת סלמוג, גם אני, אבל הוא יותר התחיל לשאול שאלות על איזה סיפור של הפגנה של בדואים מלפני 11-12 שנה, ממש ספירה צריך לסתום לו את הפה. אין לסיפור שלנו, של הבחור הצעיר, ההתחזות ואיסוף המידע, שום קשר למחאה, לשקמה וכדומה, שום קשר. הסיפור שלו נשמע רע מאוד, אבל הוא לא שייך למחאה, לא לשקמה ברסר, ולא לשום דבר. זה חשוב להדגיש. הסיפור של אלמוג כהן ושלי לא קשור למחאה ולמי שנמצא במחאה. כלום. זה סיפור ביזיון מודיעיני צבאי. אם הפרקליטות לא הייתה מסתירה את הסיפור שאנחנו עוסקים בו עם הבחור הצעיר, שנכנס למקום שלא היה צריך, ואסף מידע שלא היה צריך, והעביר אותו למי שלא היה צריך, אם לא היו מתעקשים על כך שאסור להסתיר, זאת אומרת שאסור לפרסם שום פרט מהעניין הזה, אז העניין היה יוצא, אבל הם מתעקשים בעניין הזה, לא רק זה, בימים אלה הם סוגרים את הפרשה ומתעתים אותה מתחת לשטיח בעסקת טיעון שהוא יצא איש פיוט זמנית, וזהו, ובזה ייגמר העניין, ולא לא ידעו יותר, זאת אומרת, זה לא ידון בכלל, בבית משפט, והכל ייגמר בהסדר מאחרי הקלעים, באישור השופטים כמובן, שהסדר טיעון כזה של איש פיוט זמנית, וגמרנו. ולא נדע כלום. אז נשאלת השאלה, אם אנחנו רוצים לחיות במדינה כזאת, שמעלימים פשלות בקנה מידה כזה ענק, מהציבור, רוצים. וחושבים שיסתמו את הפה לחבר כנסת על ידי חקירה הזויה על 12 שנה שבכלל יש התיישנות וזה בכלל לא הוא, ובתמונה שהוא פרסם זה לא הוא, ובכלל זה לא הוא, והמתלונן אמר שהשוטר דיבר במבטא רוסי ואין לו בכלל מבטא רוסי, הוא בכלל טורפיליטאי. אז כל הסיפור הזה יצר לה מהומה בציבור שיוצא מבולבל ולא יודע במי לחשוד, מי לא בסדר ומי כן בסדר. אז התשובות שלי הן מאוד ברורות. הסיפור שלנו, של אלמוג כהן, לא קשור לשקמה ולשום מחאה ושום זה. זה סיפור ממוקד, מודיעיני, עצוב מאוד, מאוד קשה, אבל לא ממוקד. זה שהפרקליטות מסתירה אותו יצר את ה... גל הזה של סיפורים אחרים לגמרי.